לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה. מיד נהיה עם סיכום כל חדשות היום, אבל קודם זה. חברים יקרים, אני יודעת שחלקכם קצת מאוכזבים שבסופו של דבר יש דברים היקרים ללבכם שלא נכנסו לתקציב המדינה. למשל, זוכרים את ועדת ביטון שהמליצה לספר את הסיפור וההיסטוריה של יהדות המזרח לתלמידי בתי הספר ובקרב החברה הישראלית כולה? טוב, אז יישום ההמלצות של הוועדה לא קיבל אפילו שורה תקציבית אחת, למרות שזה היה מאוד חשוב לחברי הממשלה לפני הבחירות. מטרת ועדת ביטון והדוח והיישום של הדוח הוא לא, אנחנו לא עוסקים בתיקוני כיפוח או דברים מהסוג הזה, אנחנו עוסקים במתנה גדולה וחגיגה גדולה בעיניי לכל עם ישראל, שאנחנו פשוט מספרים את הסיפור המלא. גידי אורשר הוא לא חכם ולא חשוב. לעומתו, ארז ביטון, הוא כן חכם וכן חשוב. ולמה ראש הממשלה ושריו הבכירים עוסקים בשדרן רדיו שולי במקום בניסיון המשמעותי לעשות צדק היסטורי וליצור לתרבות המזרח את המקום הראוי לה בחברה הישראלית? כי הם מעדיפים להרוויח רווחים קלים משנאה ומפיצול. אך, הם היו כאלה נוראים בממשלה הקודמת. ועכשיו לא בדיוק מצאו את התקציב לשים מקום לתרבות המזרח. אגב, גם העלאת שכר חיילי החובה היה אחד מהדגלים של מי שרצו להיות ממשלת הריפוי, כך זה נראה לפני הבחירות. לא יכול להיות שחיילים במדינת ישראל לוחמים בצוק איתן ואז לא מצליחים לגמור את החודש וצריכים לחפש אוכל. ושההורים שלהם לא מצליחים לתמוך בהם מפני שהם לא מקבלים מספיק. אנחנו נעלה את שכר חיילי החובה צמוד לשכר המינימום עוד 700 שקל נטו. טוב, אז גם לזה לא נמצא תקציב, אבל אל דאגה חברים, הממשלה הזאת היא ממשלת ריפוי והיא לא שכחה את כל המגזרים. יש מגזרים שכן קיבלו כסף. למשל, בתקציב המדינה יש שלוש הקצאות שונות בסך כולל של 12 מיליוני שקלים לטובת חתולי הרחוב. כן, כן, החתולים. אני יודעת שיש תלונות של חיילים על האוכל בבעד אחד, אבל מה זה לעומת מה שסובלים החתולים? אתם יודעים כמה הם נאלצים להתפשר בעניין האוכל? וגם עניין הכושר, למשל. יש חתולים שימים שלמים נשארים ללא תעסוקה, בלי ליווי מקצועי. הכושר שלהם הולך ויורד. אני יודעת שגם בצהל יש לפעמים בעיות של תקציב וכוח אדם, אבל תראו מה שקצת השקעה יכולה לעשות לחתול. הנה קטע שמצאנו ברשת. 7, 8, תנועה מלאה, אלוף, 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, תותח. אתם רואים? מאמן כושר לכל חתול, ויש לנו פה חברה אחרת, בריאה יותר, חומלת יותר, 12 מיליוני שקלים. העלאת שכר החיילים או יישום המלצות ועדת ביטון, אלה בינתיים סעיפים שקצת סרסו אותם, אבל אנחנו לא אומרים נואש ונחכה לתקציב הבא. ועכשיו נשאר חדשות היום. בשעה זו חברי ארגון ה-FDA דנים במתן חיסון נגד קורונה לילדים בגילאי 5 עד 11. בדיון שהחל בשעות הצהריים הוצגו נתונים שונים הקשורים לחיסון ולתחלואת ילדים. בין השאר הוצג כי הקורונה הפכה השנה לאחת מ-10 סיבות המוות המובילות לילדים בארצות הברית, וכי למעלה מ-80 אלף ילדים הושפזו לאחר שנדבקו בנגיף. הדיון צפוי להסתיים לא לפני חצות שעון ישראל, עם קבלת החלטת הארגון בנושא. במקביל, במשרד הבריאות נערכים לחסן ילדים כבר מאמצע חודש נובמבר. ביום חמישי הבא יתקיים דיון במשרד הבריאות שחלקו ייפתח וישודר לאזרחים. את הפרטים השר כתבנו לענייני בריאות נתי לנגרמן, ואנחנו נדון מיד עם פרופסור יעקב ברקון, מומחה לנושא, לשמוע פרטים נוספים בהמשך התוכנית. סיפור די מדהים שחשפנו הערב במהדורה המרכזית. גורמים המקורבים אל הוועדה לבחירת שופטים מסרו שמועמדותו של ראש המחלקה המשפטית בפורום קהלת, דוקטור אביעד בקשי, לבית המשפט המחוזי בתל אביב, סוכלה בשל דעותיו השמרניות. במהלך הראיון שעשו לדוקטור בקשי בוועדה למינוי שופטים, נאמר שמעורבותו בחקיקת חוק יסוד הלאום
תמנע, או סליחה, תצבע את מינויו בצבעים פוליטיים. את הסיפור חשף כתבנו לענייני משפט אברהם בלוך. מהוועדה לבחירת שופטים נמסר שעל הדיונים בוועדות המשנה חלה חובת סודיות, ולכן מסירת תכנים של דיוני הוועדה מסולפים ככל שיהיו, הם הפרה של הכללים על כל המשתמע מכך. לקראת ועידת האקלים של האום שתתקיים בשבוע הבא בסקוטלנד, מבקר המדינה מתניהו אנגלמן מפרסם דוח בו הוא קובע כי על אף העובדה שמיקום המדינה שלנו מגדיל את הסיכונים של שינויי האקלים, מדינת ישראל היא מהמדינות המעטות בעולם שאין לה תוכנית מאושרת להתמודדות עם המשבר. על פי הדוח, ל-84% מהגופים הציבוריים אין כלל תוכנית להתמודד עם משבר האקלים. בהמשך נדבר עם עורך הדוח בנושא. הנציבה העליונה של האום לזכויות אדם, מישל בלצ'ט, אמרה כי החלטת ישראל להכריז על 6 ארגונים פלסטינים כארגוני טרור היא מתקפה על מגיני זכויות אדם ועל חופש ההתאגדות, חופש הדעה והביטוי ועל הזכות להשתתפות ציבורית, ויש לבטלה לאלתר. בתוך כך, ראש השב"כ רונן בר נפגש עם שר הבריאות ניצן הורוביץ והציג לו את המידע שהוביל להכרזה על 6 הארגונים הפלסטינים כארגוני טרור. כמו כן, שוחח בר עם שרת התחבורה מיכאלי לאחר שהשניים מתחו ביקורת על הכרזת שר הביטחון על 6 הארגונים. תחזית מזג האוויר לסיום, מחר עלייה קלה בטמפרטורות, בסוף השבוע צפויות מידות החום לעלות עוד, ומזג האוויר יהיה חם מהרגיל לעונה. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו הבטחנו להתעמק בענייני החיסון לילדים. ה-FDA מקיים דיון דרמטי שבסופו יוחלט אם לאשר את החיסון לקורונה גם לבני 5-11. הוא מצטרף אלינו פרופסור יעקב ברקון, מנהל מחלקת ילדים בהדסה הר הצופים. שלום. שלום וערב טוב. ערב טוב. אז אם אנחנו כזבוב על הקיר שם, מה אנחנו שומעים בעצם? קודם כל, עד כמה זה דרמטי וסוער? עד כמה יש דעות מאוד מוצקות לכאן או לכאן? או שדי ברור שאחרי שחיסנו מבוגרים זה יהיה בסדר עם ילדים? לא, אז חייבים לבדוק גם בילדים. ילד זה לא מבוגר קטן. יש גם דברים ייחודיים לילדים, ילדים הם בהליכי גדילה, מערכת חיסון שלהם שונה, אז לכן חשוב מאוד לבחון לעומק את כל הנושא הזה גם בילדים, וזה מה שמתבצע בצורה הדרגתית. בשלב ראשון נבדקו החיסונים בקבוצת ילדים גדולים יותר במתבגרים, ולפני כ-4 חודשים אושרו חיסונים האלה והחלו אצלנו, ועכשיו הסתיים המחקר שבחן את היעילות חיסונים בילדים קטנים יותר, וכרגע למעשה זה מספר שלבים. כרגע נגמר השלב הראשון, לאחר שחברת פייזר הציגה את הנתונים שלהם ל-FDA, אז המומחים מטעם FDA בחנו את המחקרים שלהם, את הנתונים שלהם, והציגו את ההמלצות שלהם, ומה שמתבצע כעת זה יש ועדה של מומחים בלתי תלויים שהם לא עובדים ב-FDA, והם עכשיו בוחנים את כל הנתונים ואת כן. כל המידע. עכשיו, הבעיה היא שמי שערך את המחקר זה ה-FDA. ל-FDA יש כמובן אינטרס כלכלי למכור כמה שיותר חיסונים ולהציג נתונים שבעצם יחזקו את העמדה שאפשר לחסן ילדים. לא נעשה מחקר מקביל של גוף בלתי תלוי, אז איך פותרים את זה? מתבצע הליך שמתבצע עם כל התרופות ותכשירים רפואיים. מי שבדק את זה, זה חברת תרופות, הם אלה שעשו את המחקר, והם הציגו את הנתונים שלהם ל-FDA, שזה הרשות הרגולטורית של ארצות הברית, אחד הגופים הרציניים ביותר בעולם בתחום הזה, הם מאוד קפדנים, והמומחים מטעמם, שהם לא תלויים לא בחברת פייזר ולא בשום תרופה אחרת, הם עובדי הרשות הזאת, הם עובדי ה-FDA, ולא קשורים לחברת תרופות, והם בחנו את הנתונים, ועכשיו זה רופאים ומומחים בלתי תלויים, הם אלה שבוחנים את זה. כן. עכשיו אני אשמח לדבר איתך, להעמיק איתך רגע בסוגיה עצמה. בעצם כבר למדנו, פחות או יותר, כן, ממש באופן ככה רדוד, שמדובר בחומר שיוצא מהגוף, הוא לא נשאר בגוף. אנחנו כן יודעים שהוא אולי משאיר את חותמו בכל הנושא של קרישיות דם ובנושאים אחרים, בעצם כמו קורונה קטנה אולי אצל מי שמקבל את זה.
אז מה זה יכול לעשות שונה אצל ילדים? מה צריך לבדוק? כי כל הורה אומר לעצמו, רגע, על עצמי לקחתי סיכון, תן לי לחשוב שלוש פעמים על הילד. אז בוחנים במחקר כזה שנעשה מחקר שבהשתתפות של 2,500 ילדים במסגרת המחקר של פייזר, ובמקביל יש לציין שמאות ילדים גם בארץ עם כל מיני גורמי סיכון, עם כל מיני מחלות של מערכת חיסון, גם הם קיבלו כבר את החיסון הזה, ובעולם אני מניח שיש מאות רבות כאלה, אם לא אלפים, ובוחנים, משווים את הקבוצה שקיבלה חיסון לילדים שלא קיבלו חיסון, ובוחנים את התופעות לוואי. בקבוצה של 1,500 ילדים שהשתתפו במחקר הזה, לא נצפו איזשהם תופעות בלתי צפויות. יכול להיות ש... אוקיי, עכשיו כשבודקים, כשעושים את החיסון על קבוצות הרבה יותר גדולות, על אלפי אנשים, הרי רוצים ליישם את זה ויחוסנו עם הכל יאושר מיליוני הילדים. ואז בהחלט ייתכן שיהיו איזשהם תופעות לוואי מאוד נדירות. אחד התופעות לוואי שראינו את זה באנשים צעירים, בסביבות גיל 20, זה דלקת קלה בשריר הלב, שבהתחלה הייתה התלבטות אם היא כן קשורה לחיסון, ועכשיו אין ספק שהיא קשורה לחיסון. הסיבוך הזה נצפה בערך באחד מכל 40,000 מחוסנים בגילאי 12 עד 16, אחד ל-40,000. זה סיבוך מאוד נדיר, ותמיד משווים את זה לסיכונים של המחלה עצמה. כן. זה מה שלמעשה דנה הוועדה עכשיו, הם משווים את הסיכונים מול תועלת. ובשלב ראשון נמצא, המסקנה שלהם הייתה שהתועלת הרבה יותר גבוהה מאשר הסיכונים כן. אפשריים שבחיסון, וכנראה שאנחנו מצפים שבילדים קטנים יותר הסיבוך הזה יהיה, אם בכלל הוא יהיה הרבה יותר נדיר. לסיום אני רוצה לשאול אותך על העיתוי. עכשיו כשאנחנו בעצם בסוף הגל הרביעי, ככה נזהרים מלפתוח עין, אני מניחה שלרוב ההורים לא דחוף עכשיו לחסן את הילדים, ואולי גם למערכת הבריאות, כלומר אולי זה איזשהו אישור עקרוני, ולא שעכשיו יחילו תו ירוק על ילדים. אני לא יודע איזה יוחלט מה לעשות מבחינת המדינה, מבחינת הנועלים והתייחסות לילדים. אני מניח שלא יהיו הגבלות, לא יהיה איזשהו שינוי בגישה לילדים לא מחוסנים מבחינת כל מיני דרכונים ירוקים או אחרים. אבל אנחנו כעיקרון, אנחנו רואים כבר שזו מחלה של גלים, וחווינו כבר 4 גלים, ובחלקם הילדים היו המנוע שהדליק את הגל הזה. ולדעתי, אם זה יעבור אישורים של כל הרשויות, אז כן. אני חושב שגם כדאי להתחיל את החיסון בארץ, כי אנחנו הובלנו בעולם לא רק מבחינת המחוסנים, גם מבחינת התחלואה. כן. אז כדאי למנוע גל הבא. פרופסור יעקב ברקון, מנהל מחלקת הילדים בהדסה הר הצופים בירושלים, תודה רבה שהיית איתנו. בריאות לכולם. עכשיו לחשיפה של עקיבא ביגמן, ראש דסק התחקירים שלנו, שבעצם חושפת מסמכים שנתנו צוות שעבדו סביב רבין בזמן הסכמי אוסלו, עם הרבה מאוד איבה, שנאה והסתה כלפי הימין והמתנחלים. אולי זה דברים שהתחילו אז ונשארו באיזשהו מקום עד היום. בואו נראה חלק מהכתבה. המה כלפי המתנחלים באה כאן לידי ביטוי באופן מלא. במקרה של פינוי עלול לקרות תרחיש שיכלול בין היתר התבצרות מזוינת עם פצצות ממולכדות וחומרי חבלה, איזום של פיגועים פרובוקטיביים בערבים, אולי אף גם מסגדים, התפתחות מהירה של אימותים פיזיים בין מתנחלים קיצוניים לבין הצבא, ואולי כאלה שיביאו לקיפוח חיי אדם. ואף עשויה להתבצע התאבדות קולקטיבית בחד הקרוונים. לאור כל זאת אין פלא שהמסקנה היא כי יכול להיות שלמען סיום תהליך השלום אולי יהיה צורך אי פעם במלחמת אחים.
ככל שזה נוגע לימין, מורשת רבין האמיתית כוללת שנאה, כיתוב, הסתה ודלגיטימציה. על המסמך המסכם נשאל עמוס גלעד האם ראש הממשלה ראה מסמך זה בזמנו וענה חיובי. זה כאמור חלק קטן, הרבה מאוד מהמסמכים נמצאים באתר שלנו בערוץ 20. עקיבא ביגמן, לילה טוב לך. לילה טוב, שלום. אני חושבת שמשלל הדברים, ואני מניחה שיש הרבה מאוד עוד בחומרים, גם שיחשפו בהמשך, אחד המשפטים שתפסו אותי מאוד, זה המשפט האחרון שצוטט במה שראינו, שאותו כותב דוח, שתכף תגיד לי אם אתה יכול גם לומר את שמו, בעצם אומר, ייתכן, במין, זה כמו, זה נשמע באיזה שוויון נפש, שיהיה צורך במלחמת אחים. כלומר, הוא לא חושש ממלחמת אחים, הוא חושב שיהיה צורך במלחמת אחים. זאת נשמעת לי כמו אמירה שלא דמיינתי שהייתה קיימת בכלל. כן, זאת אמירה מאוד מאוד קשה, והיא למעשה חושפת את האופן שבו ממשלת רבין תפסה את ציבור המתנחלים. מדובר בממשלה שראתה את המטרה העליונה שלה להשיג הסכם שלום עם הפלסטינים, והדבר הזה הפך בעצם, נאמר זאת בגסות מסוימת, אבל השמאל הישראלי ואש"ף הפכו לשותפים שנאבקים יחד נגד אויבי השלום. אויבי השלום, יש גם סרטונים שרבין מדבר ככה, אויבי השלום היהודים וערבים כאחד. אז בצד הערבי אויבי השלום הם החמאס, ובצד היהודי אויבי השלום זה המתנחלים. והדברים האלה באים לידי ביטוי מובהק במסמכים האלה. צריך להיזהר מהטרור של חמאס, אבל באותה מידה אנחנו צריכים להיזהר מהטרור ומהסכנה של המתנחלים שיכולים להרוס ולקלקל את הסכם השלום. והמונח הזה, הרעיון הזה אולי של אופציה אפילו תיאורטית של מלחמת אחים, מגיע מתוך מחשבה שיש פה שותפים אחרים שיותר חשובים מהאחים, ואם צריך אז נלחם באחים. כן, תשמע, אנחנו שומעים הרבה פעמים את הביטויים האלה שהמתנחלים הם אשמים וכולי וכולי, אבל הקונטקסט גם לצעירים שפה שלא מכירים, זה שבתוך כדי כל הדיבורים האלה על שלום יש כל העת פיגועים, והמשחק הזה של כאילו יש איזה אויבי שלום, אלה שמתים בעצם מהפיגועים של חמאס, וכשלא עולה על השולחן, לא עולה מהדוח הזה, בואו נמגר את הטרור, אלא בואו נמגר את האיום על ההסכמים האלה, הסכמים שמלווים בהרבה מאוד דם. כן, אחד הדברים שבעיניי הם הכי מזעזעים במסמך הזה, שיש להם גם השלכות רחבות עד היום, זה מסמך נוסף שאנחנו פרסמנו היום, שמי שחיבר אותו יועץ לענייני לוחמה בטרור של ראש הממשלה, והוא אומר, הוא חוזה כך, אנחנו מדברים על הימים שלפני התחלת הנסיגות, כלומר זה הערכות לנסיגה מעזה ויריחו במסגרת הסכם אוסלו א', והוא חוזה שבעקבות הנסיגות יהיה גל של עלייה בפיגועים, הוא מדבר על ירי בצירי התנועה, ירי מרכב חולף, דברים שאנחנו מכירים, הוא דיבר על אופציה של פיגועים בתוך הקו הירוק, כל מה שקרה אחרי שהתחילו הסכמי אוסלו נחזה במסמך הזה כמעט אחד לאחד. ואחרי שהוא מניח את התחזית הזאת, הוא אומר הסכנה הגדולה, מעבר לפיגועים, היא התגובה של המתנחלים לפיגועים. המתנחלים עושים הפגנות, המתנחלים מביאים תקשורת, המתנחלים עושים מיצגים, הם באים למרכזי הערים גם ועושים הפגנות, הם מצליחים, מה שהוא קורא לו, הד תקשורתי לפיגועים, כן. וההד התקשורתי הזה עלול לסכן את הסכם השלום. כלומר, הבעיה של המומחה לטרור לא מוטרד מהפיגועים כמו מהתגובה שהמחאה של המתנחלים על הפיגועים היא עושה הד, וזה מפריע.
יש שם משפט, יש שם משפט מפתח שהוא אומר, הוא מדבר על האפקט של הפיגועים. לא מפריע הפיגועים, מפריע האפקט. והאפקט זה איום על שלמות הקואליציה, איום על המשך תהליך השלום וכן הלאה וכן הלאה. אני רוצה רק לומר על זה משפט אחד. כן, שם סיום. לדעתי מתחיל התהליך הזה שבו הצבא מתחיל לדבר על אפקטים ועל השפעות תקשוריות של פעולות צבאיות ולוחמה בטרור, ולא על הלוחמה עצמה. הצבא לא רואה את עצמו כמי שצריך להגן על המתנחלים, אלא כמי שצריך למנוע את האפקט של הטרור. ויש כל מיני דרכים למנוע את האפקט של הטרור שהם לא בהכרח לוחמה בטרור. אחד מהם הוא למנוע את המחאה של המתנחלים, וזה כן. דברים שאנחנו בהחלט ראינו. ואחר כך אנחנו שומעים שהימין מסית. הטקסט הזה הוא בעיניי טקסט של הסתה פרועה כנגד הימין, כנגד אנשים ש... אנשי גוש אמונים נחשבים כאילו כמי שיהיה איום טרוריסטי על המדינה. באמת מאוד מדהים ומעציב. עקיבא ביגמן, תודה רבה על החשיפה הזאת, ואנחנו נמשיך לעקוב. תודה. תודה רבה, לילה טוב. ועכשיו מצטרפים אלינו הפרשנים שלנו ללילה, רוני רימון, יועץ אסטרטגי, רימון כהן ושוט, שלום. ערב טוב. ועוד יועץ אסטרטגי איתנו, אמנון שומרון, מזליגר שומרון תקשורת. ערב טוב. ערב טוב. טוב, אנחנו נחזור לפוליטיקה של, שלנו, של ה, מה שהולך בכנסת. אתם יודעים מה, אולי תתייחסו בהתחלה לסעיף התקציבי, אותי זה שישע, למרות שזה באמת נראה קצת עזוי. 12 מיליוני שקלים לחתולי רחוב, לא שיש לי משהו נגד חתולים, הכלבלב שלנו פחות אוהב אותם, אבל איך אתם, כאילו, כשיש דברים אחרים שלא נכנסים, איך מגנים על כזה דבר? לא נראה לכם מופרך? אמנון. לא יודע, אני לא כל כך מכיר את זה, אבל ממה שאני זוכר והבנתי היום, אז מדובר על בעצם תקציב לסירוס של חתולים, לא לתת להם מלונית או משהו מאיזה, זה נכון. אבל אולי זה, אני אגיד לך, סירוס יכול להיות שהוא נורא כואב, ואז מביאים להם איזה ליצן רפואי שיעזור, ולכן העלויות גבוהות. יכול להיות. אוקיי. טוב, פשוט זה קפץ באולי פי ארבע מהתקציבים שהיו עד עכשיו לצער בעלי חיים. כן, זה נכון. זאת אומרת, מה שבולט שם זה הסכום האסטרונומי, ואני מניח שזה בא לרצות את הנורווגית החדשה שנכנסה, שהיא הדור חמישי, נדמה לי, למגדלי חתולים או משהו כזה. כן. אני מניח שזה בא לרצות אותה. הנושא הזה צריך לרצות את אבידר, צריך לרצות אותה, כל הזמן צריך לרצות מישהו אחר, וזה בא בהרבה כסף. אני חושב אבל שהסכום כסף באמת נשמע קצת מוטרף, אבל אם אני מבין נכון, היעד הוא יעד יותר קונקרטי לסירוס של חתולים. זה מה שאני מבין, ואם זה יתברר שעושים להם מלונית או בית תמחוי או דברים כאלה, אני לא אופתע. אוקיי, רוני. אני רוצה להגיד בהקשר הזה, שאם אנחנו נעבור לספר התקציב, מן הסתם אנחנו נמצא מאות סעיפים איזוטריים, שעל כל אחד מהם אנחנו יכולים להגיד, אתם יודעים מה אפשר היה לעשות עם הכסף הזה? אין מה לעשות. מדינה צריכה לדאוג להרבה מאוד צרכים של הרבה מאוד מגזרים. חלקם נשמעים קצת מוזרים, אבל מן הסתם הם באים לשרת איזושהי מטרה. אין לי מושג אם הסכום הזה הוא מספיק או לא מספיק. אני רק יודעת שזה גדל, אבל אני רק רוצה... אבל רגע, ברור לכם שהכסף הזה נועד לרצות את אותה חקית חדשה. זה לא איזשהו... כן, היא הבטיחה את זה. אני רוצה להגיד רגע משהו בהקשר הזה, שסעיף כזה או אחר בא לרצות חבר כנסת כזה או אחר, תעזבו רגע את הסעיף הספציפי הזה. אוקיי. יש הרבה חברי כנסת שנלחמים עבור מטרה, והרבה פעמים המטרה היא ראויה, ואז אומרים רגע, אבל הוא סחט את הממשלה. יכול להיות. אבל הרבה פעמים אנשים סוחטים את הממשלה כדי להביא מטרה ראויה לכל האזרחים. אז בוא תראה מה אמר יאיר לפיד על אותם אלה שסוחטים על טובת הדברים שלהם. ב-2017, בעברת התקציב, היו 125 מיליון שקל שעברו ישירות לחקים, לכל מיני תחביבים פרטיים שלהם, כל מיני pet projects קוראים לזה באנגלית. שאנשים אומרים לעצמם, אני אבוא, אני ברגע האחרון לא אצביע, הם יצטרכו לשחד אותי, וככה אני אעביר למי שמתחשק לי איזה כסף שמתחשק לי. זה אסור.
אך, אני אוהבת את הארכיון שלנו, זה פשוט באמת... כל הזמן. כל הזמן יש לנו מתנות נפלאות. שהוא ידבר, מה אני צריכה להסביר לו, למה לא צריך לתת לכל מיני pet projects. טוב, בואו נעבור רגע לעניין הבא, בסדר, אמנון? אני רק רוצה לומר, מעבר לזה שבעיניי יאיר לפיד הוא באמת תופעה ייחודית, הוא אחד האנשים החלולים והמביכים ביותר שיש פה, ואני נדהם מהיכולת שלו להמשיך להתן בנו ולקבל עוד ועוד תמיכה, אבל אני רוצה להזכיר, כמו שהיא הייתה דור חמישי למגלי חתולים, יאיר לפיד הוא דור שני למקבלי כספים ייחודיים. אני רוצה להזכיר שטומי לפיד כשר משפטים ב-2003 הוא קיבל 123 מיליון שקלים כספים ייחודיים. גם הוא דיבר נגד החרדי וכו', והוא קיבל את הכספים הייחודיים כדי, הוא אמר את זה, הוא אמר שהוא מייעד את זה לבתי כנסת. כמו שלכם, יש לי בית הכנסת, שאלו אותו מה, הוא אמר, זה הבתי קולנוע ובתי תרבות וכולי, אז אמרו לה, אתה מתכוון בתי כנסת של תל אביב, אז הוא אמר, כן, הוא קיבל 123 מיליון, הבן שלו קצת יותר צנוע, 40, אבל שניהם כמובן דיברו נגד הכספים הייחודיים, מה שלא יפריע להם לקבל כמובן ביד נדיבה לאחר מכן לצרכים שלהם. טוב, אני רוצה רגע, יש לנו breaking news. ה-FDA אישר את החיסונים לילדים, ממש ברגעים אלה, אז אם זה יטריד את מנוחתכם, שתדעו. ועכשיו, ברשותכם, בואו נראה דברים שאומר היום חבר הכנסת אייכלר, מאוד מעניין אותי מה הניתוח שלכם לעניין. בבקשה. היום כשאתה מסתכל לאחור, הסיעות החרדיות טעו בכך שהם הלכו אחרי נתניהו, אחרי האשליות של נתניהו כלשונך? אחרי הבחירות הראשונות שהוא הפסיד, היינו צריכים להגיד, אתה צריך ללכת להכיר בעובדה שאתה הפסדת. אוקיי, אם מי שלא הבין מה הוא אמר שם מתחת לשפם, שאחרי הבחירות הראשונות, כשנתניהו הפסיד, היינו צריכים להגיד לו ללכת. רוני, איך אתה רואה את זה? מה קורה שם? כנראה שקר לו באופוזיציה. אוקיי. לא, ולקהל שהוא מייצג. אני חושב שזאת אמירה שאין לה מקום. אם אנחנו נזכר במנחם בגין, להערכתי הוא התמודד 8 פעמים עד שהוא נהיה ראש ממשלה. נתניהו היה ראש ממשלה 12 שנה בפעם הזאת, ועוד 3 שנים בקדנציה הראשונה שלו. ברוב הקדנציות, חוץ מאחת, הוא שיתף פעולה יפה מאוד עם החרדים. נתן להם באמת ביד רחבה. ואני חושב שלבוא ולהגיד, אחרי פעם אחת היה צריך להחליף אותו, לדעתי זה מכה מתחת לחגורה, היא לא חברית, היא לא עניינית, וזה שנניח בקואליציה היום רומזים לחרדים, בואו תצטרפו, למרות שליברמן מתנגד, אני לא יודע, אני חושב שזה פשוט נובע ממצוקה, והוא צריך להתגבר על עצמו. אני לא, אבל אני מנסה להבין, אולי יש פה איזשהו מהלך שנרקם, או שזה סתם לשחרר כעסים? לדעתי פשוט כואב לו, אבל אני חושב שבקטע הזה באמת נתניהו מוכיח שהוא מביא במספר המנדטים הכי הרבה, ובתכלס מספיק הרי רק שחבר כנסת אחד יערוק מהקואליציה לאופוזיציה בזמן ההצבעה לתקציב, כדי שתהיינה בחירות נוספות. אני חושב זה יקרה? רגע, אני לא, מאיפה אני יודע? אני לא חושבת שזה יקרה, אוקיי. גם אני לא חושב שזה יקרה, אני רק אומר שכשזורקים מישהו מתחת הגלגלים של הרכבת, זה מכוער. אוקיי, אמנון, מה אתה חשבת על זה? תראה, אני שמעתי את כל הרעיון. אולי פעם אחת אמנון יסכים איתי. אתם מסכימים על מלא דברים, זה רק אני שתמיד תוקים אותי באמצע, אז אני מנסה פה לחרחי ריב, אבל חוץ מזה, אם אתם על קפה, אתם מסכימים. כן. צריך לראות את ההקשר של הרעיון, הרעיון היותר רחב, ומה שהפריע לאייכלר זה שהם לא נמצאים בוועדות. והוא אמר שם משפט שהוא אפילו, הוא כל כך מוטמע בהם שהוא אפילו לא הבין. הוא אמר, היו צריכים, המפלגות החרדיות לא יכולות שלא להיות בוועדות, זה ציבור שאין לו משהו אחר, ולכן חייבים להיכנס לוועדות. אני הבנתי את הדברים כפשוטם, כלומר,
צריך להודות ביושר, המפלגות החרדיות בעיקר זקוקות, כולם זקוקים לכסף, אבל הם חייבים אך ורק כסף. הם אידיאולוגית אולי בימין, אבל אידיאולוגיית כספי המדינה היא הרבה יותר קיומית מבחינתם. אין להם אפשרות אחרת לשרוד. תראו, בכל הממשלות הם היו, בכל הקואליציות, לא ממשלות, סליחה, בכל הקואליציות בעבר הם היו, ואם הם פספסו משהו, אז תזכירו לי. אני לא זוכר ש... 2013 ל-2015 כשהאחים בנט את לפיד זרקו אותם מהקואליציה. אז נכון, ומה שאני רוצה לומר בהקשר הזה זה שהם חייבים להיות בקואליציות, בממשלה, בקואליציה, לא משנה, כי הם זקוקים לכסף באופן נואש. ואני לא בטוח שיכול להיות שזה איזשהו מהלך לקראת כניסה שלהם, אבל לא בטוח שגם אם הם ירצו עכשיו, וזה עוד יותר מתסכל אותם, אולי בגלל זה גם אייכלר כל כך פגוע, אם הם ירצו, הם יקבלו אותם, כי ראינו, כמו שרוני אמר, שבעבר הברית האחים לא קיבלה אותם, אנחנו מכירים את העמדה של ליברמן לגביהם. אז כלומר, ייתכן מאוד שהסיכוי שלהם להיכנס לקואליציה כיום היא נמוכה, ואת הזעם, את הכעס, ואת התסכול, הם אייכלר מפנים. אז שניכם הסכמתם, אז מישהו צריך פה לא להסכים, ואני לא אסכים הפעם, אני חושבת שאולי צריך להבדיל בין אייכלר לשאר, אי אפשר להגיד החרדים חייבים את הכסף. אני חושבת שקודם כל שס עושה עבודת אופוזיציה מדהימה, אין להם שום כוונה להיכנס לממשלה הזאת לפי איך שאני רואה. וגם יש בהם משהו ככה אידיאולוגי שאומר לא לשתף פעולה עם הממשלה הזאת, וגם בקרב האשכנזים זה לא ככה דעה אחת. עניין אותי מה הסיפור של אייכלר בתוך הקלחת הזאת. זה מדויק באופן חלקי משהו. זה נכון ששס, כי לשס יש את המנהיג את אריה דרעי שאף אחד לא יגיד אחרת, ואריה דרעי באמת עומד מאחורי נתניהו. אני חושב שביהדות התורה הדברים של אייכלר הם בוטים במיוחד, אבל אנחנו שומעים מהם כל התקופה הזמירות יותר חלשות, אבל בכיוון הזה. כלומר, הם לא מרוצים מזה שהם לא בקואליציה, הם לא מדברים נחרצות כמו אריה דרעי. אני חייבת לסיים, אז אני רוצה לשאול אתכם, או שאנחנו מסיימים עכשיו, או שאתם מצליחים להגיד לי משפט אחד, כל אחד, על עינת צרוף, מה חשבתם על זה שזאת שהיא כל כך מיודדת עם לפיד, לפי התמונות מיודדת מאוד מאוד עם לפיד, מקבלת היא ואדיר מלר 46,000 שקלים ליום הגיבוש לממשלת הריפוי, מה חשבתם על זה? משפט. אני רוצה להגיד ככה, לא מפריע לי העניין הזה שהם כן מקבלים, הסכום נראה לי יחסית לאומנים סביר, מה שמפריע לי זה שעושים ערב כזה של גיבוש, שעולה הרבה כסף, ויותר מהכסף שזה עולה, זה צורם, אוקיי? זה צורם, שיש הרבה אנשים שאין להם פעם לעשות וכדומה, אז אני יודע שיש דברים שאין מה לעשות וצריכים לעשות אותם, אבל פה זה עניין של נראות, ולפי דעתי בעניין של הנראות, אתם תראו, אני צופה שיהיו ביקורות מאוד גדולות על בנט וממשלתו, וזה לא משנה אם זאת עינת צרוף, או אדיר מילר, או שניהם ביחד, וכמה הם מקבלים. כל האירוע הזה, לפי דעתי, יקבל ביקורת, ובצדק. אנחנו כבר התחלנו עם הביקורת, לא חיכינו. כן, אמנון. אני אגיד ככה, אחרי שהוא מינה את חברי המפלגה שלו למשרות מפלגות בעולם, עכשיו הוא מתפנה גם לחברים האישיים שלו. עכשיו יכול להיות שזה חוקי, ותזכרו, זה כספי מימון מפלגות, ועדיין יש על קריטריונים. אבל מה שהכי מרגיז בעניין הזה, מה שדוחה שם זה הבוז שלהם אפילו למראית עין. יש פה מראית עין שגם אם בסוף תהיה חוקית, ברור לכולם מה הקשר בינו לבין צרד, ואם הוא עושה את זה, אז הוא פשוט בז לציבור. והכל ממקפצה שם כיום. אמנון, רוני, תודה רבה שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין. אנחנו לפרסומות כבר חוזרים. עכשיו אנחנו מבקשים לעסוק בדוח מבקר המדינה שקבע שישראל לא ערוכה להתמודד עם משבר האקלים, ומצטרף אלינו אחד ממחברי הדוח של מבקר המדינה, אהרון הלינגר, מנהל אגף במשרד מבקר המדינה. שלום, לילה טוב. לילה טוב לך ולצופים. ראיתי שהרבה מאוד כלי תקשורת נתנו את הכותרת דוח חמור של מבקר המדינה, אכן מאוד חמור בעיניך? אכן, הדוח הזה כולל ממצאים משמעותיים בקשר להתנהלות של מדינת ישראל בהיערכות שלה או באי-הערכות שלה למשבר האקלים,
ובהחלט אנחנו סקרנו במהלך הדוח הזה נושאים רבים, בחנו היבטים רחבים ביותר, והגענו לכלל מסקנה שמדינת ישראל אינה ערוכה למשבר האקלים ולהשלכות החמורות שלו. אז בוא ניקח, כמובן אי אפשר לעסוק בדוח עם הרבה עשרות עמודים באייטם קצר, אבל אולי שלושה נושאים עיקריים שבהם אנחנו באמת צריכים לטפל באופן בהול. אני, הדוח כולל ארבעה פרקים רחבים, אני רק אזכור אותם בקצרה. הפעולות להפחתת פליטות גזי חממה, הערכות הלאומית להסתגלות לשינוי האקלים. נושא חשוב שנוגע לכל אחד ואחד מאזרחי המדינה, ההיבטים הכלכליים והפיננסיים של משבר האקלים. והפרק האחרון זה פרק מתכלל, שאנחנו הנחנו לשולחן הכנסת, למעשה פרק שמתווה את הערכות שדרושה מכאן ולהבא בעניין הזה כדי לצמצם את הפיגור המשמעותי שמדינת ישראל נמצאת פה בתחום הזה, ואת הפעולות החיוניות שיש לעשות. הפרק הזה, הכותרת שלו היא הערכות ארגונית, תפקודית ומקצועית לטיפול במשבר האקלים. אני ברשותך, אני אפתח בנושא של ההיבטים הכלכליים והפיננסיים. משבר האקלים מייצר למעשה סיכונים כלכליים פיננסיים למשק ולמערכת הפיננסית. אירועי קיצון, כפי שחווינו גם בעולם וגם במדינת ישראל ואסונות טבע, בשילוב עם המעבר מכלכלה מבוססת פליטות, גזי חממה לכלכלה דלת חמצן, הם עלולים לזמן השפעות שליליות על היציבות הפיננסית ואובדן ערך הנכסים ותשתיות במדינה, דבר אשר יש בו להשפיע, כפי שציינתי, על כל אחד ואחד מאזרחי המדינה. אוקיי, אני עוצרת אותך רק שנייה, ברשותך, אהרון. מעניין אותי רגע מאחורי הקלעים. אתה מנהל אגף במשרד מבקר המדינה, אני מניחה שבמהלך העבודה שלך שם עסקת בהרבה מאוד נושאים שונים, נכון? כל פעם נושא מתחום אחר. נכון. עכשיו מעניין אותי, באמת זה ככה, איך בעצם אתם מגיעים להמלצות הרצויות? אני מבינה שאתם בוחנים את מה שלא נעשה, או מהם הנזקים האפשריים שיכולים להיות, הכלכליים ושל איכות הסביבה, אבל איך אתם מגיעים לפרק ההמלצות? אתם בעצם אוספים מארגוני איכות סביבה שונים המלצות, איך זה עובד? אז אני אציין, אנחנו במהלך הביקורת, אנחנו ביצענו השוואה וניתוח השוואתי כפי שהדבר נעשה במדינות בעולם. אנחנו התבססנו על סרגלים בינלאומיים ועל המלצות של ארגוני מקצוע בינלאומיים, קראנו לא מעט מחקרים מדעיים וכלכליים, השתמשנו במתודולוגיית ביקורת של ארגון הביקורת העולמי, הפצנו שאלון ל-63 גופים ציבוריים במדינת ישראל, ואנחנו גם קיימנו פגישות רבות מאוד עם סקטורים ציבוריים, ממשלתיים ופרטיים, קיימנו שולחנות עגולים כדי ללמוד את הנושא, וגם התייעצנו עם גורמי מקצוע מובילים בתחום הזה. מעניין. התייעצו לנו, והמסמך שהתגבש הוא בהחלט מסמך שמשקף נאמנה, ואני מניח שראיתם היום גם את הפרסומים שהיו על הדוח הזה. כן. גם מסביבה וגם מגורמים מקצועיים שברכו על הדוח הזה, ובפני הממשלה מונח היום מסמך שהם צריכים כל משרדי הממשלה והגופים הציבוריים ללמוד אותו ולהבין מה המסלול שצריך מכאן ולהבא לעשות. כן. כדי שמדינת ישראל תהיה המדינות המובילות בעולם בתחום ההיערכות למשבר האקלים, ולא בשורה האחרונה של המדינות. כיום אנחנו בשורה האחרונה של המדינות? בהחלט מדינת ישראל נמצאת בפיגור משמעותי ביותר בהשוואה למדינות אחרות בעולם, בפרמטרים שונים. לכן אנחנו המלצנו בדוח לקדם שינוי תפיסתי שמשבר האקלים הוא מערכתי, ולא רק באחריות המשרד להגנת הסביבה, ולכן צריך להיות באחריות כלל משרדי הממשלה. צריך לבנות מבנה פעולה עד שינהל את כל נושא האקלים, ולא שמשרד אחד ינסה לגרור אחר משרדים אחרים שמתנגדים להיבטים שקשורים בהם, וכך לא מצליחים לקדם. אני רק ברשותך עוד שנייה אחת, ממש לסיום, לייעד את הטיפול בנושא לגוף
לגוף מתכלל, לקדם חקיקת אקלים, לגבש מסגרת אחודה למימון המעבר, ודבר משמעותי ביותר ואחרון, לקדם החלטה להכיר במשבר האקלים, קיום ביטחוני או אסטרטגי ומצב חירום, כפי שמדינות רבות בעולם כבר עשו, ויפה שעה אחת קודם. אהרון לינגר, מנהל אגף במשרד מבקר המדינה, תודה רבה על הצצה לדוח החשוב שעשיתם, ונקווה שהוא ימצא את דרכו לשולחן מקבלי החלטות ולא לעוד מגירה, כמו שלפעמים לצערנו קורה עם דוחות חשובים. ואנחנו כמובן נעקוב, זה התפקיד של התקשורת. תודה רבה. אנחנו גם נעשה ביקורת מעקב, כפי שנוהגים כיום במשרד מבקר המדינה, ביקורת מעקב על הדוח הזה, בתוך תקופת זמן שתיקבע, ואנחנו נעקוב אחרי יישום התיקונים מהדוח הזה. תודה רבה. לילה טוב. תודה רבה. לסיום, אנחנו עם פסוקו של יום, ומצטרף אלינו חכם דוקטור יצחק בן דוד, רב קהילה בצור הדסה. שלום, שלום. שלום, לילה טוב. לילה טוב. איזה פסוק בחרת לנו? אוקיי, אז האמת היא שאני רוצה לקחת אותך ואותנו לפסוק מאוד מרגש. הוא מרגש גם בגלל התוכן שלו, אבל גם בגלל סיבה נוספת שאני רוצה להזכיר עוד לפני שנקרא אותו. במסורת יהדות לוב, שזאת העדה שלתוכה אני גדלתי, נוהגים לקרוא את הפסוקים האלה לחתן בשבת החתן שלאחר החתונה. אז ככה כל פעם שאנחנו מגיעים אליהם מחדש, אני נזכר גם ברגעים האלה בחיי שלי, ואני בטוח שיש הרבה אנשים שגם חוו את החוויה הזאת. והפסוקים האלה הם גם פסוקים שנקרא בפרשת השבוע של השבת הקרובה. זה רגע שבו, רגע של מעבר מהדור הראשון לדור השני. הנה הפסוקים כאן, אנחנו רואים אותם. אברהם מבין שהוא מגיע כבר לרגעים האחרונים שלו, לשנים האחרונות שלו, והוא דואג לדור הבא, ליצחק. והדבר המעניין בפסוק הזה, אולי אני רגע אני אקרא פה את הפסוק, אברהם זקן בא בימים, ואדוני בירך את אברהם בכל. ויאמר אברהם אל עבדו זקן ביתו, לך אל ארצי ואל מולדתי, תלך ולקחת אישה לבני ליצחק. עכשיו, זה רגע מאוד מעניין, כי הרי הסיפור של אברהם הוא סיפור של להתחיל משהו מחדש, איזו התנתקות מהמשפחה, מהמולדת, מהשורשים, להתחיל משהו ממש חדש בארץ ישראל וכו'. והנה, ברגע הזה של המעבר לדור הבא, יש איזה צורך ואיזו הזקקות לחיבור מחדש לשורשים, אותם שורשים ואותם מולדת שאברהם עזב, הוא צריך לשוב אליה. כי גם כשרוצים לבנות הווה ועתיד בארץ חדשה, אי אפשר להתנתק משורשים ואי אפשר להתנתק מזיקה למשפחה. ואני מקווה שיש לי עוד חצי דקה, שרה, כי אני רוצה לקשר את זה לאירוע מאוד משמעותי שהתקיים היום בכנסת, בעצם של השדולה המסורתית שעסקה בנושא של המלצות דוח ועדת ביטון, כן. שבדיוק קשורה לנושא הזה. אנחנו מאוד מושקעים כולנו, כל אחד מהמקום שלו ביצירה של הישראליות החדשה והעכשווית, אבל זה לא ילך בלי חיבור עמוק ורחב לשורשים של כולנו, וזה הנושא שנדרשה אליו לפני כבר יותר מחמש שנים ועדת ביטון, שראש הממשלה בנט של היום, בשבתו כשר החינוך, מינה אותה. כן. ולצערנו, גם לאחר יותר מחמש שנים, המסקנות של הוועדה הזאת לא מומשו בחלקם ברובם הגדול, וזה הנושא שהישיבת השדולה היום נדרשה אליו. כן. ואני חושב שזה מחבר אותנו מאוד לרגע הזה, שגם כשעוסקים בבנייה של הווה ועתיד, בארץ ישראל אי אפשר להתנתק משורשים, ושורשים זה שורשים של כולם. יפה, אני חייבת להעיד עדות קטנה, שחלק מהמלצות הוועדה, כלומר היה ניסיון כן לממש חלק, אבל כמובן שהסתכלנו על התקציב היום, ואין שום דבר שבעצם בא לתת מענה לכל ההמלצות. אני כן רוצה לומר משהו משמח, שבמענה לשאילתה שהוגשה היום בעקבות הישיבה של השדולה לשרת החינוך יפעת שאשא ביטון, היא הודיעה שהיא תתקצב כבר השנה את אחד מהמלצות הוועדה, שזה ליצור סדרה של עמוד האש המזרחי או הספרדי. יפה. שזה דבר מאוד תודה רבה, הרב יצחק בן דוד, שהיית איתנו, שיהיה לילה טוב. לילה טוב, תודה. תודה גם לכם שהייתם איתנו, תודה לשריה ארוש שערך את התוכנית, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 11, שיהיה לכם לילה מצוין, להתראות.